תראה, הסיפור המרכזי הוא הפעולה שכרגע מפתיעה את כל המערכות שלא התכוננו אליהם, אני מתכוון למערכות המדיניות. התמרון הצבאי שכרגע צהל עושה ברפיח מפתיע את שאר השחקנים, ובעצם מייצר פה איזושהי סוגיה בתמרון המדיני שצריכה לתת עברה. היו שם גם אצל המצרים וגם אצל הסעודים כל מיני אמירות שהנה צהל רק עושה את התרגיל הראשון ומפנה את האוכלוסייה, והם הופתעו לחלוטין מכך שצהל אחרי ההודעה, אחרי השיחה עם הנשיא ביידן, כנראה שבשיחה עם הנשיא ביידן היו שם כל מיני הבהרות שהגיעו מהר מאוד לכל המטפחות, לכל השחקניות שבאזור. יכול להיות שזה גם אחת, זו גם אחת הסיבות שמיד הנייה והחמאס הודיעו את ההודעה שלהם, שהיא בעצם ניסיון כזה לפי דעתי קצת מגלומני מבחינתם, לחשוב שהם יכולים לתפוס את ישראל בכלכלתה. והם אמרו, אנחנו מסכימים להצעה, לאיזה הצעה? הצעה מצרית, אנחנו, ישראל עוד לא הציע, הכל בכדי לעצור את הפעולה. והנה, למרות התמרון המדיני הנרחב הזה, כולל של האמריקאים, צהל בהנחייתו הישירה של ראש הממשלה, וכנראה גם בגיבוי כל הקבינט, קבינט המלחמה, מתמרן צבאית ובאופן די מפתיע גם את החמאס וגם את המצרים ברפיח, וגם עונה לאמריקאים בצורה מאוד ברורה, רציתם הומניטרי, הנה תמרון מורכב, מדויק, חד, וכרגע הוא גם הומניטרי. כן, ואנחנו רק בתחילתו, אנחנו בראשית התמרון, ואנחנו מכאן כמובן מאחלים הצלחה עצומה וניצחון גדול לכוחות שלנו. תן לי עוד לקחת אותך אל תוך התמרון הצבאי, הראל, ולהגיד לך שהתמרון הצבאי הזה הוא גם זה שאולי יפתיע ויוליך לעסקת חטופים, ואפילו יותר מזה, בשעות, בימים הקרובים, יכול להיות שגם ישראל תופתע וגם העולם יופתע מהמהלך המאוד מאוד מיוחד שכרגע צהל עושה ברפיח, אמנם באזור חד, באזור קצת מדויק, אבל אפשר שאולי יהיו שם תוצאות די מפתיעות. רק הלחץ הצבאי יוביל להנעת התהליכים, ולא, אנחנו נמשיך במשימה של מיטוט החמאס. לא תהיה עסקה, כל הסיפורים האלה של חמאס, יוצר א', יוצר ב', אנחנו רואים שאפילו השר גנץ מבין שאי אפשר יהיה לעצור את המלחמה. הפוגה כזו, הפוגה אחרת, אפשר יהיה לדבר עליה. שום עצירת מלחמה לא תהיה. ישראל אומרת גם לארצות הברית של ביידן, אנחנו מבינים את כללי המשחק, אבל הפעם אנחנו דואגים לאינטרסים שלנו, משחק חדש. יעקב ברדוגו, לילה טוב ידידי, תודה רבה לך.